לא קונים, לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. שלום חברים, ברוכים הבאים לסים רייס. שמי חגי פרן, אני הבעלים של המקום. אנחנו אולם סימולטורים להדרכת נהיגה מקצועית. אתם מצטרפים אלינו רגע לפני שמתחילה קטגוריית הפרו ב-SRC 2016, סים רייסינג צ'מפיונשיפ, למעשה אליפות ישראל הראשונה בסימולטורים. אנחנו מחולקים לשתי קטגוריות, קטגוריית אמצ'ר שנגמרה לפני מספר דקות, נוצחה על ידי יוסי גבאי, נהוג במכונית פלט אוף די 4, וברקע שלנו אתם כבר יכולים לראות את הנהגים של קטגוריית הפרו, הפרופשיונל, מתחילים להתאמן על המקלרן MP4-12C GT3. המסלול שלנו הוא מסלול אוקנהיים בגרמניה, בגריסת הגרנד פרי, אחד המסלולים המרתקים בעולם. אז אם אתם רוצים לדעת עד כמה רמת התחרותיות גבוהה בקטגוריית הפרו, כל מה שאנחנו צריכים לעשות כרגע זה להביט שנייה במסך התוצאות. אנחנו יכולים לראות את זמני ההקפה. היחידי כרגע שיורד מדקה 40 הוא אלעד קורן. בעוד רגע אנחנו יכולים להניח שאפיק ופטר יצטרפו אליו. ולמרות שזמני ההקפה הם לא מה שיקבע את מי שינצח את המרוץ, הם נותנים לנו אינדיקציה טובה על מי מסוגל להקיף את המסלול בצורה מהירה. זה הולך להיות קרב מר עד הרגע האחרון. 12 הקפות במרוץ, זה אומר שיהיה לנו מרוץ של כ-20 דקות. במהלך הזמן הזה, הצמיגים שלהם יתחממו, הם יתחילו לאבד אחיזה, ואני מניח שמ-4 הקפות לסיום, הקרב יהפוך להיות הרבה יותר קשה. למי זה מתאים? לכל מי שאוהב לנהוג. ב-100% אני יכול להגיד שכל מי שיקח את הסימולטור ככלי, להשתמש בו לאורך זמן, כלומר, לא בא, עשה איזה אימון חד פעמי והלך, אלא ממש השתמש בכלי הזה, אני מהצד שלי בהחלט ממליץ, ואתם יודעים מה? במיוחד לכתבה הזאת, 20 הנהגים הראשונים שיפנו דרך מערכת אוטו, מוזמנים לשעת הדרכה אחד על אחד איתי ללא עלות. אהבתם את מה שקיבלתם, מוזמנים להירשם אלינו את בית הספר ולהמשיך. יותר הוגן מזה, מחכה כבר לפגוש אתכם.